להיות חלק מהאירוע הזה שמוקדש לאלה דן, זכרה לברכה. אני מתכבד להזמין את ההורים של אלה, נימה ואברהם דן. אברהם יגיד כמה מילים. ערב טוב חברים יקרים, אנחנו קראנו לערב זה The show must go on, אבל כשאני מביט סביבי אל כל הקהל הזה, אני חושב שאנחנו צריכים לקרוא לערב הזה בא מאהבה. כי אחרת איך אפשר להסביר כינוס מקסים זה מרשים של משפחה, חברים ואורחים אשר ליוו אותנו וכן חלק מהם את אלה ועדיין מלווים אותנו לאורך כל הדרך במעגלים שונים בחיינו החל מהילדות ועד עצם היום הזה. תודה לכם שאתם איתנו להשקת קרן אלה דן בהבימה. בעזרתכם אנו יכולים להמשיך הלאה. דבורה ברון בהצגה הזו שאתם צפיתם אמרה, בסופו של דבר אדם לא מת ככה סתם, וכמוהו הגרעינים הנטמנים באדמה מקים בה שורשים ומצמיחים חיים חדשים. וואו, איזה משפט. איך אפשר להפנים זאת כשנופל עליך אובדן כזה כבד ועוד סתם ככה? איך חיים עם זה? אבל כנראה עם הרצון העז להעריך ולשמוח על 27 שנות חייה המגוונים של אלה איתנו, מתאפשר לנו לראות צמיחה בכמה מישורים. בעולם התיאטרון בו צמחה אלה ופרחה בשתי החממות שמהוות בית יוצר לאנשי תיאטרון, קרן על שם אלה באוניברסיטת תל אביב, החוג לתיאטרון, ומלגות על שמה בבית צבי, וכעת השקת קרן לתמיכה ועידוד שחקנים ויוצרים צעירים בהבימה. ובנוסף, קמפיין שיזמה נימה לגעת באושר ולחזור למניעת אסונות בטיולי הצעירים והצלת חיים. ואם נצליח להציל חיים של צעירים בטיול הגדול, ואף להעלות חיוך על שפתי פרחי תיאטרון בתחילת דרכם, יהיו אלה עוד עלים ירוקים הצומחים מהאדמה החרוכה, ואולי באמת אדם לא מת סתם. אלה, היית מאמינה להיכן את הגעת? לתיאטרון הלאומי הבימה. וכמה אהבה מופגנת כלפייך. יש משהו כל כך פרדוקסלי בכך שאת אימך כאן, אבל את הכי נמצאת בעולם. אני רוצה להזמין לבמה ולהציג בפניכם את יוזמות הקרן ואירוע זה, שתי חברות יקרות, יוצרות מוכשרות של הצגה זו, שזכו להיכלל השנה בין 100 המשפיעים בתרבות הישראלית. הבמאית שיר גולדברג והמחזאית שמה פינקס. שיר. אין מזגן, אפשר לבקש. זה חלק מההצגה? אני נורא מתרגשת, אני מקווה שאני אצליח לקרוא עד הסוף. את אלה הכרתי בעצם שכבר סיימתי, שומעים אותי? סיימתי ללמוד בחוג בתיאטרון שהיה בשבילי בית. הוזמנתי לביים שם כבוגרת החוג את מראה סד, הפקה מורכבת, והימים היו ימים לא קלים תקציבית בחוג. התבקשתי לבחור את כל צוות ההפקה והייצור מתוך הסטודנטים שאמורים היו לפתוח את שנה א' שלהם בחוג. אני זוכרת את עצמי יושבת ביום ארוך, מראיינת עשרות סטודנטים, ואז נכנסה אלה.
חיוך ענק, יפה מאוד, עיניים נוצצות. אלה שכבר מדגדג לה באצבעות. אשמח מאוד לעזור בתפאורה, לצייר, לבנות, אני חושבת שיהיה מוצלחת גם בהפקה. וגם הייתי שמחה להתנסות במשחק. ואני אשמח להתחיל כמה שיותר מהר. ההתלהבות העצומה שלה כבר הרגישה לי מוכר. אלה פרוצה מהחומר הנכון. מיותר לומר שהיא אכן עברה דרך כל אלה בהפקה. צבעה, בנתה, ציירה, השיגה, הפיקה, ניהלה ושיחקה. ואין לי ספק שהייתה מסתובבת היום כאן במסדרונות האלה, עושה נפלאות. כשפגשתי בפעם הראשונה את דן, אמרתי לו שתמיד כשמישהו הולך מאיתנו, נהוג לומר עליו דברים יפים. ואתה מכיר אנשים ואלה מערים עליהם דברים, כל מיני דברים, ולפעמים ככה בפנוך אתה חש שזה לא תמיד נורא מדויק. אבל עם אלה, המקרה באמת היה שונה ומיוחד, כי אלה הייתה באמת ובתמים כל היופי, הנועם, הסקרנות, החריצות, הענה קדימה והחוכמה שיש באדם. ואני מרגישה ברת מזל שחיי נקשרו בחייה. אני שמחה שדן ונימה מדביקים אותנו בהתלהבות להמשיך לעשות וליצור, שאפיינה כל כך את אלה, וגם מודה ושמחה על ההתגייסות של אילון רונן, המנהל האמנותי, שכשמיד סיפרנו לו על אלה, התחבר והסכים לשבת ולחשוב יחד על דרך להניע קדימה את האהבה הגדולה שלה לתיאטרון ולחברת היצירה. תודה רבה שבאתם. תודה רבה. אני רק אגיד ממש מעט מילים. אני הכרתי את אלה כששיר בימה את מראה סעד. אני שבוע היא נאלצה לא להיות בחזרות ואני החלפתי אותה. ולמרות שאני גם בוגרת האוניברסיטה ותמיד זה מקום בית ומקום שנורא מקבל אותך, הגעתי נרגשת ומסמיקה ולחוצה ולא ידעתי מה לעשות. ויום אחד אחרי החזרות ניגשה אליי בחורה שלא הכרתי את שמה, שמה לידי צלחת עוגיות וכוס מים ואמרה אני לרשותך. זו הייתה אלה ומשם ככה המשכנו. תודה רבה.